פסטיבל הבלוז והנשמה בים המלח. אחד האומנים הישראלים שהתארחו בפסטיבל הזה הוא גרי אקשטיין, והוא הקליט שיר מיוחד לכבוד הפסטיבל עם מרגלית צנעני. והנה גרי אקשטיין, כאן באולפן, בלוז ים המלח. עזבתי את הבית, את הקן המרופד. אמרת שאם אלך איתך תהי שלי לעד. עינייך היוקדות קדחו עמוק בסורי, וכך הדת לפלולית שסיתם את חיי. עכשיו כמו תינוק גדול אני בוכה שוב בלי קול, בלוז ים המלח. חשבתי שאתה לא גבר רכרוכי מתרגל. לצערנו מרגלית צנעני לא בארץ, אז אנחנו מסתפקים בגרי ובפאה. אהלן גרי. אהלן, ערב טוב. ערב מצוין. הדבר הזה תחבר את הדבר הזה. חובר נפלא. חובר, רגע, חובר. שומך? תודה. אולי תספר לנו קודם מי, איזה אומנים ישראלים יהיו בפסטיבל הבלוז והנשמה בים המלח. בלוז והנשמה בים המלח. יהיו להקת ה-60s, שכוללים את שלמה חממי, מוטי דיכנה, יואל לרנר וחיים רומנו, שילבו, אנחנו נתארח בקצת, יצחק קלפטר, שלמה מזרחי ואני, שלושה גיטריסטים, בלוזניקים כאלה. אתם תנגנו כולכם ביחד או ש... לא, לצערי הרב, אולי נספיק לעשות איזה משהו, אבל הזמן קצר. גם מרגלית צנעני איתי, אני לא צריך לבוא להופיע שם. אתה לא תצטרך, אבל אולי. גרי, אתה בין האומנים היחידים בארץ שעוד מעט הקליט הראשון שלך, עם בלוז בית הקפה, ניסית להתמודד עם בלוז. ואני חושב שאתה איש לשאול אותו, האם יש בכלל דבר כזה בלוז ישראלי? או שזה רק חיקוי של משהו מחול? שאלה טובה. מה התשובה? אני מקווה שגם תהיה טובה. טוב, בלוז יצא, אנחנו יודעים, בזדות הקוטנה וזה, באמריקה, עם כל העבדים ושורשים, roots. אבל גם בתור יהודים יש לנו הרבה סבל בהיסטוריה. יש לנו. עדיין. אני חושב שסך הכל בלוז הייתה פעם מוזיקה עממית, היום זה כבר לא מוזיקה עממית, זאת אומרת, זה עניין של ביטוי. כשאני מנגן בלוז אני מרגיש טוב, בקיצור. אתה צריך לנגן בלוז כאילו שאתה מרגיש רע. איך אתה מסביר את זה שמעט מאוד אנשים עושים בארץ בלוז? בלוז איטי, אולי ריתם עם בלוז כן, אבל בלוז... אולי זה גם עניין מסחרי, לא יודע. לא משתלם לעשות בלוז בארץ? לא משתלם לעשות בלוז בכלל, אני חושב. אם אתה מדבר על כסף, על מחירות, על דברים כאלה, בלוז זה דבר... טוב, זה כמו כל מוזיקה שיוצאת מהבטן, מה נשמה. לא כל כך משתלם. זאת אומרת... אם אתה תתרגם את זה למונחים שמסחרים, כמו שקוראים היום, כמו וידאו קליפים, מצעדי פזמונים, לא חושב שבלוז יתפוס מקום ראשון מצד פזמונים. גרי, אם תקשיב היטב, אז תשמע מהבתים עולה אותה שאלה, איפה גרי אקשטיין היה כל השנים האלה ומה הוא עשה? זו ההזדמנות ליישר את ההדור הזה. שמעתי את זה עולה מאיזה בית, מהבית שלי. אני התעסקתי בכל מיני הפקות, עבדתי עם זמרים, אני נכנסתי לעניינים טכניים של, כמו נאמר, הפקות מוזיקליות, טכנאות אולפן סאונד, דברים האלה שלפעמים רואים בקליפים. לנגן גיטרה לאומנים שונים. גיטרת על השירה. לא, חס וחלילה, לא, היה לי... זה קרה מקרה כזה שאני שרתי יותר מדי בהופעות והצטרדתי. וצמחה לאיזה יבלת על המיתר, שזה דבר שקורה להרבה זמרים, אני מהפחד ביררתי את העניין הזה. זה קרה לי, לבנית, קרה לי אורם גאון, שאלתי אותם. אבל זה, אתה צריך חצי שנה של הפסקה, לא לשיר ודברים כאלה. באותו זמן גם הייתי בעניין של אולפנים, אמרתי כבר להישאר, זה טוב, זה ממוזג וזה. ואתה מתכוון לעשות איזה קאמבק, או שנוח לך בכיסא הטכנאי? מאוד נוח בכיסא הטכנאי, אבל גם קאמבק זה מילה נורא גדולה. כן. לא עושה קמבק. אני מבין שבכל זאת אתה חוזר. אבל כן, אני עושה הופעות. התחלת שוב להופיע. כן. ותקליט חדש בדרך, שאני עובד עליו. כזה, בוא נאמר, איזי.
לאט לאט אוספים את העניינים, מגבשים את זה. לא פרשת בכל אופן. אי אפשר לפרוש ממוזיקה, זה, או שהמוזיקה תפרוש ממך, אבל זה, זה תחביב, זה היה תחביב, זה יישאר תחביב. זה מה שאני יכול להגיד על זה בקצרה, אי אפשר לפרוש מזה, זה לא מקצוע, זה תחביב. אנחנו מאחלים לך הרבה הצלחה עם התקליט החדש, שיבוא. אם בראש לך אתה יכול להישאר איתנו. כן, ומאחר שאין לנו משהו. אנחנו מצלינים על הגיטרה. יאללה. ומאחר שאין לנו שום קליפ חדש שלך, כי לא עשית עוד שום דבר חדש, אז נראה משהו מתוך התקליט האחרון בינתיים שהוצאת, לפני כמה שנים זה היה? שלוש וחצי שנים. שיר שנקרא כמו אתמול, אולי השם סמלי. סמלי מאוד. כדאי שתחליף את הז'קט, יואב. כמו אתמול, הגשרים כבר נשרפו מעל אתמול, לא נוכל לעבור. כמו אתמול, הספינות שנטרפו אל פני החול, לא יוכלו לחזור. כמו שלא אמרנו, הן תמיד חוזרות אליי מול עיניי. מקומות שכבר שכחנו, עוד נשוב לשם אולי. אך הכל יהיה אחרת, אבל אם את עוד זוכרת, ניפגש אולי מחר. בעצם היה צריך להיות הקליפ לקפטן ג'ק, לא? זה היה צריך להיות. אבל לא יצא. לא יצא. לא יצא, זה היה, הסירה לא התאימה. אנחנו נשאר. נסע בארץ לדעתי עם הפנים לייצוא. כן. בוא ננצל את העובדה שגרי פה, אתה בזמנו, לפני 25 שנה, גם אתה היית בלהקה שאז קראו לזה מחתרת או שוליים, זאת אומרת, זה לא היה הממסד, זה היה להקות שהופיעו בדיסקוטקים, ולא זכו להכרה ברדיו, בטח לא בטלוויזיה, כי עוד לא הייתה טלוויזיה. גם בגלל שלא עשינו הקלטות כל כך, היינו פשוט מנגנים בהופעות. אז רציתי לשאול אותך, אם בתור אחד שהוא עכשיו כבר חלק בממסד, אתה שומע להקות כאלה, אתה מודע לתופעה שיש המון להקות רוק ישראליות צעירות בשוליים? אני מודע לעובדה שיש הרבה להקות רוק, וחלק במה שאני מכיר, או שיצא לי להכיר, סך הכל אני מבסוט בעובדה. אני חושב שלפי מה שאני שומע, שלמשל מגיע מחוץ לארץ, זאת אומרת, אני גם רואה וידאו קליפים, אני שומע קצת רדיו, שאני לא שמע קצת יותר כמו שמעון פרס, אבל... אני חושב שמה שעושים בארץ, סך הכל הרבה יותר מעניין אותי ממה שקורה בחוץ לארץ היום. זאת אומרת, אני חושב שגישרו את הפער שפעם היה קיים, זאת אומרת, הרוקנרול הישראלי פעם היה באמת שוליים, בוא נאמר ככה, כי אז הכביש הראשי היו להקות צבאיות ודברים כאלה, אני חושב שפעם דיברנו על זה באיזה פגישה עם יואב איתך. מזמן. טוב. גם הזכרת את העניין של שוליים, אני חושב שבעניין הארץ, אצלנו בכל אופן, כשמדברים על שוליים, אז אם זה עניין של היצע וביקוש, זה שוק. בארץ אני ממשיל את השוליים, או בחוץ לארץ אני ממשיל באמריקה, שהשוק הוא רחב מאוד, אז יש לך אוטוסטרדה, וכולם נוסעים, 18 מסלולים, ויש שוליים. אצלנו עדיין זה קצת קטן השוק, זאת אומרת, אין מקום בשוליים, מכיוון שאצלנו זה שביל קטן עם אבנים וקוצים ודרדרים. חתחתים. חתחתים וכל מיני כאלה. אז לפי דעתי, כל להקה שעושה דבר היא לא בשוליים, היא נהיית במרכז. גם אחת הבעיות, אני חושב, שיש לנו בארץ, זה גם עניין פוטנציאל של שוק, של להקות צעירות, למשל,
הן מיד נכנסות לאולפן ועושות וידאו קליפ ודי-ג'יי. והם עוד לא עמדו שעתיים על הבמה ונגנו לפעמים. אתה מבין? זה אחת הבעיות שיש לנו. אין לנו פה מספיק מקומות בשביל להקות, בשביל לנגן. אבל סך הכל, אני חושב שמה שמוציאים פה זה מעל ומעבר מה שהשוק יכול להציע. זה כבר טוב. זאת אומרת שיש אנשים שיכולים לנגן. טוב, אנחנו נמשיך.